בא לי לדבר איתך. בא לי לדבר איתך. ואנחנו כבר אומרים צהריים טובים לדן עמודן. צהריים טובים, מה זה בא לי לדבר איתכם? גם לנו, את רואה, בגלל זה התקשרנו. דנה, למרות שלא ביקשו ממך להדליק משואה בערב יום העצמאות, אני אשאל עדיין מה המצב, מה הולך. לא הבנתי את השאלה בכלל, מה זה קשור למשואה ביום העצמאות? לא, דעת, את עושה משהו נורא יפה עכשיו, וכולם מדברים עליו, אתה קם בבוקר, אתה שומע את זה ורואה את זה. הבנתי, אוקיי. ישן צהריים. תומי מהמם, אני, כן. לא, אני לא הספקתי לישון מצמאל. די. מעולה. אתה עדיין בהודו בראש. עדיין בהודו. היא בג'טלג עדיין, חבר'ה. לגמרי. אז הכל בסדר. הכל סבבה לגמרי, בטח. אז כתבת סדרה, טסת להודו, אכלת קיצות של יתושים בגודל של קומביין, והכל בסדר, ככה? כן, מה, למה לא? איך היה? מה, בהודו? כן. היה, לי היה כיף, כולם מסביב נורא סבלו. באמת? למה? כי צילמנו בקיץ, ביולי-אוגוסט, במדבר, ברצ'סטן, היה 46 מעלות. וואו. והיינו כל הזמן בחוץ, בלילה היה מתקרר, באיזה 10 בלילה היה יורד ל-43 מעלות. זה כמו אילת, כמו אילת בגדול, רק עם יותר יתושים. רק שאתה בחוץ כל הזמן, ואין ים. אין ים, נכון. איזה בסה. ואתה עובד כל הזמן. אז לא הכל אננדה, את אומרת. לא, לי זה כן היה, בגלל שהייתי בעניין, אני גשמתי את החלום, לא את החלום שלי, וגשמתי חלום שלי. אחד החלומות. אז אתה מגשים חלום, אתה לא רואה בעיניים. ומה החלום, אם מותר לשאול? מה החלום? זה שאלה פרידה, אחי, יום ראשון בצהריים, מה החלום? על ספת הפסיכולוג. זאת הצריה טובה. את תצליחי, אנחנו מאמינים בך. אנחנו מאמינים שכן. אז מה, אנחנו רואים את זה בשלטי חוצות, בפרומואים בטלוויזיה, ברדיו אנחנו שומעים. מה קורה? איזה באז מטורף, תמיד יש סביבך איזה באז מטורף. כן, זה תמיד מפתיע אותי מחדש. כולם כאילו מחכים שדן עמודן תגיע, תביא איזה סיבוב. איזה מוזר, זה נורא מוזר. זה מוזר? זה מוזר. כן, כן, אתה לא יכול, זה מפתיע תמיד, אתה יודע, זה דבר כזה, אתה יושב לבד בבית כמו כלב, במחשב. נכון. ועוד, אחרי זה באים עוד כל מיני אנשים שאתה גורר אותם. גם לאורן, גם לאורן זה כל הזמן קורה עם תסריטים שהוא כותב. כן, זה קורה לי המון. כל הזמן זה קורה לו. אני לא מקבל שלטי חוצות באיילון. לא, לא. ולא, אבל אתה רואה שלט חוצות באיילון ואתה לא אומר זה אני, זה מופרע, רק כאילו הילד שלי כזה נוסע, אמר אימא, אימא, כאילו מבסוט. כן, הוא ככה מצביע על השלט? כן, כאילו זה הכי טבעי לו. יפה. אבל אני לא מזהה את זה עם עצמי, זה הזוי נורא. מדהים. אבל זה נחמד, זה כיף, כן. אני אגיד לך עוד איזה משהו הזוי קטן, דעת, התאהבת בעבר במוסכניק, ואנחנו לא נדבר על זה כי אכלו לך כבר על זה את הראש, ועכשיו את מתאהבת בערבי, בוא נה, את ממשיכה ככה, ליברמן מוציא איזה צו נגדך נראה לי. האמת שיש איזה חברה שאמרה לי כבר שהיא רוצה לזכור לי הבטחה. נראה לי כדאי. אפשר לדעת פה במצב מה יהיה. אני בעד. אבל מה אני אעשה שהם הכי חתיכים? וואו, איזה אמירה. גדולים, מה לעשו? נכון, נכון. מה לעשו? אני חצי עיראקי, אגב. מה הכי חשוב? מה הכי חשוב? לחיצוניות. ברור. הכי חשוב החיצוניות. זה הבייסיק וזה הכי חשוב. זה הכי חשוב. נכון. תראי, יש לי איזו שאלה קטנה. בקיץ הקרוב, שלושתנו הולכים להיות על החופה, כמו שאומרים. הולכים לשבור את הכוס. מתחת לחופה, למה מהשבוע? אתם הולכים לעמוד מתחת לחופה, נו באמת, ואתם באים לדבר על זה איתי. לא, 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 תראי, אנחנו היינו צופים הדוקים של בליינדד, ושל עונת החתונות. תני איזה טיפ, משהו, את יודעת. למרות שהקלות שלנו, אל תעשו את זה. אל תעשו את זה. זה מה שהבנת מכל התוכניות. זה מזל שבת זוגתי עובדת עכשיו. טוסו להודו, מה אתם עושים? להפך, שתשמע את זה גם. נו די, זה נורא דביל לחתונות האלה. אני לא מבינה את הקטע הזה עכשיו. האמת, מהתוכנית שלכם, זה הרג אותי לגמרי, באמת. אני לא מבינה, אני לא מבינה שאנשים כאילו מתרגשים מזה, כאילו, מה יש להתרגש?
נחמד שאנשים אוהבים אחד את השני, וכרגע נראה להם שהם לנצח, אבל אתה יודע, אתה חי בעולם. אז שתשכח ימיני ולא אכפת לי משום דבר. מי צריך לזכור את ירושלים בכלל? גם ככה הכל קורה בתל אביב. והסיפולוקס, אתה יודע. אוכלים איזה לקרדה. כן. זה אומר לך משהו? ברור שכן, בוודאי. כן. תתפזמי עלינו. הוא פעמיים ביום. טוב, בסדר. דנה מודן. מה נאחל לך לסיום? משהו חיובי, איזה אננדה קטנה לסיום. כן, אננדה בחיים. אננדה, סבקוץ' מלגע. שיהיה כיף, שיאהבו את הסדרה. יאהבו. שיבינו מה רציתי להגיד, זה כל המאבק שלי בחיים. טוב, דנה, היה לנו לעונג. מאמינים שתצליחי. מאחלים המון בהצלחה ומחכים לשמוע ממך עוד. בכיף. נהיה בקשר. נשיקות מהצפון. יאללה, ביי. מזל טוב, בהצלחה. תודה. תודה. ביי ביי. ביי ביי.